ערב טוב, צופות וצופים. ערב טוב לך, נווה דרומי, שתלווה איתנו את המשדר. ערב טוב. ערב טוב גם לדוקטור לימור סממן דרש. ערב שממשיכה איתנו, אבל אנחנו הפעם לא כמראיינת, אני רוצה אותך כמראיינת על ענייני קורונה. אבל קודם כל, לענייני היום, מרגיז אותך הסיפור הזה של הפרקליטות ואותו... לא, אתה מדבר על ירין שרף. כן. לא מרגיז אותי. אני שמחה שחוקרים את זה עוד פעם, שפותחים את התיק ובודקים למה זה בעילה אסורה בהסכמה ולא באונס. אבל זה גרם לי לחשוב, מה קורה לתיקים שלא מגיעים לעיני הציבור, והציבור לא מעורר שערה לגביהם ולא בודקים אותם עוד פעם? מה לגבי תיקים שיש עליהם לחץ של בעלי כוח, שנפתחים או שנסגרים בגלל אותו לחץ? הטענה שלי היא ש... זה בעצם שאלה, האם הפרקליטות מספיק חזקה בשביל לעמוד בלחצים? אני אגיד לך זה. זה מה שגורם לי לחשוב. פרופסור יואב דותן, שהיה דיקן של דיקן המשפטים באוניברסיטה העברית, טען שהדרך שבה המשטרה והפרקליטות פועלים הרבה פעמים, היא בעידוד של התקשורת. כלומר, ככל שהלחץ התקשורתי גדול יותר על איזשהו תיק, הם יותר חמים עליו. הוא התייחס לזה בעיקר לחקירות של אישי ציבור. אבל את אותו רציונל אפשר להכיל בדיוק על מה שאת אומרת. אם אתם החלטתם מלכתחילה שהתנאים המשפטיים וכולי והראיות וכולי נם מספקים לכדי האישום באונס, והלכתם על בעילה אסורה בהסכמה, עם כל כמה שזה מרגיז, כן? עם כל כמה שזה מרגיז אותנו כאדיוטות לשמוע את זה, אם זה הדעה המקצועית שלכם, אז מה, אז רק בגלל, בעקבות לחץ תקשורתי, לחץ ציבורי, אז אתם מחליטים לבחון מחדש את התיק? שאלה גדולה, שאלה גדולה ואת צודקת. מה, ובמקרים אחרים שהלחץ הציבורי לא היה מספיק, אז הלכתם עם זה? באמת תהיה מעניינת. אני רוצה להגיד לך שבמקרה שלו קשה לי להאמין שיחתמו איתו על עסקת טיעון, בגלל החשש מהרעש הציבורי, על אף שהפרקליטות נוטה לא פעם לבחור דווקא בעסקאות טיעון. יפה, וזה באמת, זה באמת מתכתב עם האמירה, עם אותה אמירה, שבעצם מה שקורה בתקשורת, והתקשורת, זה אי אפשר להמעיט בחשיבותה, כשהיא מפמפמת נושאים, לעומת כשהתקשורת מבקרת להצניע נושאים ולא להתעסק בהם. דיברנו קודם בחדר איפור על רות דוד. נכון, לא רק רות דוד, אנחנו רק שבוע שעבר נציב רוזן כתב דוח בתשובה לתלונה של החוקר הבכיר במחש, דובי שרצר, ובדוח הוא טען שיש עננה כבדה על תואר החקירות של ראש הממשלה. זה שאין לו כוח, זה שאין לו משמעות, זה ברור, אבל זה שהתקשורת, למעט כמה כיסים, לא עסקה בזה, זה תעודת עניות, ולכן גם הפרקליטות לא מרגישה צורך לענות בנושא הזה. דבר נוסף, רגע, אבל אני רוצה שנייה, נמצאת איתנו פה לימור, ואני רוצה לקחת אותך דווקא לא לניסיונך הלא פוליטי, לניסיונך המקצועי, אפידמיולוגית, יעצת גם לממשלה. לא, אני לא אפידמיולוגית, אבל כאילו... חוקרת מגפות, כן. חוקרת מגפות, כן. אבל, סליחה על הטוב שתיקנת אותי, אבל כן יעצת, היה לך תקופה של ייעוץ וכולי, וזה הנושא שאת מבינה בו. עד כמה את מופתעת מרמה, בעצם מההצלחה המטורפת של החיסונים, כי אנחנו רואים את נתוני ההדבקה בימים האחרונים. תראה, זה לא רק ההצלחה של החיסונים עצמם, זה שיתוף הפעולה הציבורי, וצריך להגיד, אנחנו מתקרבים ל-85% מכלל הציבור, הקהילה הבוגרת, בני ה-16 פלוס, שמחוסנים, מחוסנים, או דרכון ירוק וכל הווריאציות. זה משהו אדיר, כלומר, 85% כבר יוצאים מכלל סכנה במדינת ישראל, ושוב, תשימו את זה ביחס לשאר העולם. תמיד אוהבים להוציא את זה מקונטקסט. אני חוזרת ואומרת, באירופה הודו שרק בספטמבר יהיה להם מספיק חיסונים למחצית מהאוכלוסייה שצריכה אותם. רק אז יגיעו החיסונים, תחשבו מה זה אומר מבחינת כל מבצע ההתחסנות. ועוד דבר, שמעתי כל מיני אמירות שבכל העולם הקורונה דואכת. אז לא, לא בכל העולם הקורונה דואכת. באירופה הקורונה משתוללת, הם יצאו מהגל השני, ללא, ומהסגרים השניים הארוכים מאוד, הסגרים של 3 חודשים גם שהתחילו לפני ראש השנה הנוצרי והמשיכו עד עכשיו, ועכשיו הם יוצאים מהסגרים, כשיש לנו את הווריאנט הבריטי, האפריקאי, הברזילאי וכל השאר, כל החגיגה האחרת, ללא חיסונים. זה אומר שעכשיו אנחנו כבר רואים עלייה גדולה שם בתחלואה ושלא נדע בתמותה. אין, אנחנו רואים את זה. זה יחמיר. קחי לדוגמה את איטליה, ובזה נסיים. איטליה, גרמניה, כל אלה שדיברו על דיפרנציאלי. כולם. הנה, דיפרנציאלי, איטליה, לדעתי מילאנו ורומא מרוחקות 5 שעות נסיעה לפחות, ועדיין לא הצליחו למנוע, ושתי ערים אדומות. לכן, כל הדיבורים על דיפרנציאלי, נפריד בין רמת גן לבני ברק. רמזור, רמזור. זה באמת הבל ורות רוח.
לימור סממיין דרש, דוקטור לימור סממיין דרש, תודה רבה לך. תודה רבה. שכאילו זה, אנחנו נתקדם. אני רציתי, תודה רבה, אני רציתי לדבר איתך על דברים שאומר היום הנשיא שלנו, הנשיא ראובן ריבלין, הוא אומר את הדברים לחדשות 12. מה שהוא אמר על החיבורים... הנה, אני ככה, אני אצטט אותו. איש אינו יודע מה יהיו תוצאות הבחירות, אך דבר אחד צריך להיות ברור לכל המועמדים, אנו מוכרחים למצוא את הדרך לחיבורים לא שגרתיים, כי בנפשנו הדבר. מה זה חיבורים לא שגרתיים? מה זה חיבורים לא שגרתיים, אדוני הנשיא? למה אתה מתכוון? אנחנו יודעים שבבחירות, בסופו של דבר, הריבון בוחר, ואז יש רשימת ממליצים, והנשיא בתפקידו הטקסי מטיל על האדם שיש לו את הכי הרבה ממליצים, את הרכבת הממשלה. מה בעצם הנשיא אומר לנו פה? שגם אם גדעון סער שמתרסק בסקרים, יגיע עם 5 מנדטים, הוא יטיל עליו את הרכבת הממשלה? אני לא מאשים, אני טועה. אני חושבת שהוא מכין את הקרקע, לאו דווקא את הציבור, גם את הפוליטיקאים. הוא מסמן לבנט, תהיה מוכן לשבת עם מרץ. הוא רוצה ככה לנסות להגמיש טיפה את העקרונות. אני חושב שזה לא תפקידך, נשיא ריבלין. לא תפקידך לנהל את המערכה הפוליטית במדינת ישראל, ואתה צריך להימנע מכך. אבל בסדר. אבל הראל, אתה אומר את זה עכשיו כאילו לא ידענו את זה קודם. אנחנו יודעים שריבלין... תראי, קרה פה נס. בזמן שאנחנו דיברנו באולפן, לימור סממיין אחת, דוקטור, הפכה לשניים. זה רק אצלי, זה יכול לקרות. אולי זה אחד מהסימפטומים של הקורונה. זה יכול להיות, ואנחנו נאמר שלום עכשיו. עכשיו אנחנו נאמר שלום לשניים, לאפרת פינקל, הכתבת הפוליטית שלנו בערוץ 20. ערב טוב. ערב טוב, חודש טוב. ולקובי בורשטיין, כתבנו לענייני חרדים. חודש טוב. נתחיל איתך, אפרת. תראה, בימים האחרונים הייתה פגישה פנימית בתוך הליכוד, שהנושא שלה היה איך אנחנו מתייחסים כרגע לציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ'. מה שקורה שחלק מהסקרים הפנימיים שיש בתוך הליכוד מראים שבצלאל סמוטריץ' לא בהכרח עובר את אחוז החסימה, ולכן היה צריך לגבש אסטרטגיה. האם בעצם מנסים להקטין את הציונות הדתית עוד יותר, ובכך למשוך את הקולות שהיו אמורים להצביע לציונות הדתית בכדי שיצביעו לליכוד, או שבעצם מנסים לעזור לו וכן לעבור את אחוז החסימה, מפני שרק בעצם ביחד עם בצלאל סמוטריץ' יש את האפשרות של הקמת מה שנקרא ממשלת ימין על מלא, כמו שנתניהו מבטיח. ואכן אנחנו רואים שבסופו של דבר האסטרטגיה שהתגבשה היא לעזור לבצלאל סמוטריץ', היא להמליץ על הציונות הדתית ולהוסיף למצביעים ככל האפשר. כלומר, להמליץ על בצלאל ולשתות את בנט. בהחלט. כלומר, אם אני מבין נכון, בסקרים הפנימיים של הליכוד, ששוב, הם טוענים, אני לא בטוח שבצלאל לא עובר, אבל נניח, אם הוא לא עובר, הם מזהים מה? הם מזהים שאצל בנט יש מנדטים של הליכוד שהם רוצים חזרה, כי שימי לב ונווה, הם כבר לא מדברים על שר, שר נמצא כבר כן. באזור עצמו שהוא כבר, לדעתי, אבל... בהחלט פחות בימין כן. כבר שר. כל העניין הוא האם בעצם בליכוד נותנים לבנט לשתות את הקולות של סמוטריץ' או שמנסים לסחוב אותם לליכוד, והאם נותנים לקולות האלה ללכת ליכוד? ראש הממשלה היה היום ביהודה ושומרון, ביקר. נכון מאוד, נכון מאוד. יש לנו אגב היום מוועידת בשבע, יש כמה מילים של נתניהו, אני אשמח לשמוע. אני יכול להגיד בוודאות דבר אחד, הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ', בכל מקרה תלך איתנו. אז לפחות אין את החשש הזה. או הוודאות הזאת שיש במקום אחר, הוא בכל מקרה ילך איתנו, ללא כחל וסרק, הוא לא משחק, הוא לא מגמגם, הוא לא מהמם, הוא גם לא מצטדק. אז אני אומר לך, אני רוצה שתצביעי ליכוד, אבל אין לי בעיה אם תחליטי להצביע. אין לי בעיה אם תחליטי להצביע לציונות הדתית. היינו תמיכה מפורשת של נתניהו בציונות הדתית, אומר כן. לשאלה שעלתה מהקהל, אם את לא מצביעה לי, את יכולה להצביע לסמוטריץ'. אבל לא אומרים שהוא גם לוקח קולות מהחרדים סמוטריץ'? תראי, יש הנה, על זה... הנה, על זה, זה כבר עניין של קובי בורשטיין, ויהיה לנו גם את ברדוגו לדון בענייני פרשנות. עד כאן הדיווח של אפרת. קובי, ואתה מדבר בדיוק על הדברים שהיא שואלת. נכון. על הקרב, על, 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 על חרדים בין הציונות הדתית לבין המפלגות החרדיות. נכון, אני רק רוצה לגעת בנקודה קצת שונה שאיכשהו גם מתקשרת לזה. אחת מקהילות הכי מחוזרות בימים האלה זה חב"ד, חסידי כן. חב"ד, אין הוראה רשמית למי להצביע, הורים להצביע למפלגה החרדית ביותר. מה זה החרדית ביותר? המפלגה שמתחייבת לשמור על שלושת השלמויות, ארץ ישראל, תורת ישראל ועם ישראל. וכל מפלגה מנסה לנחס את זה לעצמה.
בימים האחרונים מי שמנהל שם קמפיין חזק מאוד זה, זו יהדות התורה, כי יש הרבה מאוד חסידי חב"ד שמצביעים לסמוטריץ', בזמנו היו מצביעים לבן גביר, וכיום רוצים להצביע לסמוטריץ'. זה כולל מסע סוג של דה-לגיטימציה בתוך החסידות חב"ד, להגיד שסמוטריץ' לא עובר את אחוז החסימה, ואין לכם למה להצביע לו. הנה, הנה, שימו לב. עכשיו, זה אס-אמס. ששלחו בתוך... האמירה המקוממת, תעלו את זה, האמירה המקוממת שמרתיחה את חב"ד, הרב חיים דרוקמן שעמד בראש המערך הגיור הממלכתי לעיתון בשבע, הציונות הדתית היא המשך המפד"ל, בחב"ד זוכים את הימנעות המפד"ל לתקן את חוק מיהו יהודי, שהרבי כינה אותם עבדים כנענים. עבד כנעני זה עבד שלא משתחרר. אפילו לא יכול ללכת למזוזה, כאילו שירצו. נכון, וגורם בכיר בתוך חב"ד אומר לנו זה של יהדות התורה, גם בתוך יהדות התורה אישרו לי את הדברים, תגובה רשמית. סרבו לתת, גורם בכיר שם אמר לי, נכון, זה אנחנו הוצאנו את זה. מהציונות הדתית נמסר לנו, עצוב שבשעה שאנחנו נמצאים בקרב קריטי למען דמותה של המדינה, יש מי שמנסים לסכסך, להכפיש ולפלג. עמדותיי שמחייבות את כל חברי המפלגה עולות בקנה אחד עם עקרון שלושת השלמות שהתווה הרבי. הבנו, בקיצור, עד הרגע האחרון יהיה קרב גם על הקולות של חב"ד, הם הקולות כביכול הפנויים, יהיה מעניין, קובי בורנשטיין, פרט פינקל, תודה רבה לכם. תודה לך. תודה לך. ועכשיו נווה... לאן עוברים? ליעקב ברדוגו, פרשן הפוליטי שלנו. שלום יעקב. שלום נווה, שלום אריאל. ערב טוב וחודש טוב לך, מר ברדוגו. חודש טוב לשניכם. חודש הגאולה בדרך כלל הוא אמור להיות טוב, אבל פחות טוב לגדעון סער, כי אם אני מבין נכון, הירידה היא דרמטית, וגם גורמת לו, אתה יודע, קצת להיכנס לוורטיגו. אני רואה אמירות קשות של מר סער. תראה, גדעון סער, לפי ההבנה הפוליטית שלי ולפי הסקרי עומק שראיתי בימים האחרונים, גדעון סער גמר את הסיפור של חלום ראש הממשלה, וברגע שהוא גמר את סיפור חלום ראש הממשלה, כמו, אתה יודע, כמו בורחים מהטיטניק הטובעת הזו, כל האנשים, כרגע זה המצביעים, לפי דעתי גם המועמדים ימצאו דרך לברוח. אני רואה קשר בין מה שדיווחת לפני כמה דקות, אריאל, לגבי התבטאויות של הנשיא, לבין הירידה בסקרים ובמגמות הצבעה של גדעון סער. זה לא סוד שהנשיא מחובק חיבוק חזק ואז עם גדעון סער, ואני לא אתפלא אם יש שם תאום. מעולם לא היה נשיא פוליטי שבוחש, אפילו הנשיא שמעון פרס שהיה נשיא פוליטי, לא היה פוליטי כמו ראובן ריבלין, שראובן ריבלין משחק בתוך הפוליטיקה הפנים מערכתית, ממש משחק בתוכה. ואם אתה מחבר את גדעון סער לרובי ריבלין, אתה יכול להבין את הצעקה ואת הזעקה. סער כרגע מונשם על ידי יאיר לפיד ועל ידי מפלגת נווה אילן, שמנשימה אותו נשימות חזקות. נווה אילן, למי שלא מבין, זו מפלגת התקשורת שהוא קנה בבית. אבל יעקב, אני רוצה לשאול אותך, הרי אם סער יורד בסקרים, יש לו מנדטים שהולכים למפלגות מסוימות, כנראה מפלגות שמאל. השאלה אם הימין לא זכוח מדי, כי המנדטים האלה שעוברים ללפיד או לעבודה, יכולים בסופו של דבר להגיע למצב שהשמאל גדל, ויהיה לו אולי יותר קל להקים ממשלה עם הערבים. זה שני חלקים שונים, נווה. הימין לא צריך להיות זכוח, אלא אם כן נפתלי בנט יצליח לשאוב כמה מנדטים, יש שם כ3 מנדטים ימניים, שנפתלי בנט יכול לקבל אותם, בעיקר כל זמן שהוא פוסח על שני הסעיפים ולא מודיע לאיפה הוא הולך ועם איזה מפלגה הולך, הוא פוטנציאלית יכול לקבל אותם. אם נפתלי בנט מקבל את המנדטים הללו, אזי בוא נגיד ככה, השתייה של בנימין נתניהו אותו תהיה פחות כואבת, ובעצם אם זה קורה ויאיר לפיד שעד עכשיו לא הכניס קשית, יכניס קשית, אז אני צופה לגדעון סער. אז הנה, אז הגענו, אז רגע יעקב, אז הגענו בעצם למאני... גדעון סער יכול להגיע לאחוז החסימה פלוס מינוס. אז הגענו למאני טיים, ומה שאנחנו רואים עכשיו, קודם כל צריך להגיד את האמת, ראש הממשלה מכוון על בנט, בנט מכוון, נלחם, צריך... על גדעון. על גדעון ועל סמוטריץ'.
לפיד מחכה בצד, אבל לא תהיה לו ברירה. אתה יודע, גם אגב, זה לא יעזור לו, כי המצביעים יבואו אליו. זה יהיה המשפך, אם הם יזהו אותו כמי שיסוי להתמודד. שאלה, באיזה כמות אתה מגיע אליו? האם אתה מגיע ליאיר לפיד בנהירה, או שאתה מגיע אליו טיפין-טיפין? אם אתה מגיע אליו בנהירה, אז אתה פשוט יכול לרסק, הרי ממה חושש יאיר לפיד, שמה אחת ממפלגות הלוויין שלו, העבודה, מרץ, כחול לבן, לא תבוא אבל יעקב, זה לא תלוי רק בו. אני מדבר על המבנה, בסופו של דבר, על הפסיכולוגיה של הבוחרים. אתה כבר בחור ותיק, עברת הרבה מערכות בחירות. בסוף לדינמיקה, ברגע שמישהו מסתמן, גם בעיני הציבור, בעיני ציבור הבוחרים, כ-go-to-man שלו, כמו בכדורסל, כמו בכדורגל, השחקן קלאץ' באותו רגע הוא יקבל את הכדור. בהחלט, ולשם מכוון נתניהו. בדיוק, לכן הוא... ושם מכוון נתניהו. נתניהו מכוון שיאיר לפיד יוציא מה שנקרא את ההרמונים מהאש ויגיד, אני משחק על המגרש אמיתי, אני משחק בליגה של הגדולים, ואני הולך להתמודד מולך. אני גם רוצה לקחת אותך רגע אחד, דיברתם על סמוטריץ', תראה, הזיכרון של מועד א', אני מקווה שהוא טבוע וחתום בראשיהם של ראשי הליכוד ושל נתניהו. הלהט לשתות את הימין החדש דאז, את בנט ושקד, גרם בסופו של יום לאובדן שלטון. אם הם עוברים עם 1,400 קולות, מספיק שהקשית לא עובדת במקום אחד טוב, אנחנו יכול להיות שהיינו חוסכים 3 מערכות בחירות וגם שלטון ימין, עם תשלום לא כל כך כבד. אז הזיכרון הזה מוביל את נתניהו כרגע לעשות מעשה ג'נטלמני, ובנוסף למקום שהוא שומר לסופר בליכוד, הוא גם לא כל כך נפגע אם יצביעו לציונות הדתית. ואת אותו דבר, בצד השני, כרגע שוקל לפיד לעשות עם מפלגות הלוויין שלו. יעקב, אתה שמעת, מכיר את ההתבטאות של ליברמן על החרדים וביבי והמריצה. איך אתה מסביר את זה שזה לא פוגע בו? כי בסיס התמיכה של ליברמן הוא קודם כל בסיס של בערך 350, הוא אמר את זה, נדמה לי במועד ב' או ג', 350, 400 אלף, מה שנקרא חסרי דת במדינת ישראל. עכשיו, אם יש לחסרי הדת האלה במדינת ישראל יריב, הרי זה הממסד הדתי. הממסד הדתי מתורגם לצד החרדי. אז קודם כל, בסיס הכוח של ליברמן הוא הבסיס הזה, ואליו הוא פונה. הוא מאוד מאוד ממוקד. והדבר השני, יש בארץ, ראינו את זה בשבועות האחרונים, שנאת החרדים לא ירדה, עוד מימי תומי לפיד ועבור ביאיר לפיד ועבור בכל המערכות. יש קהל לשיסוי ולהסתה כנגד החרדים. ליברמן בצד הכי בזוי שבעולם, כן? הוא משסה, בתחילה הוא שיסה נגד הערבים, עכשיו כנגד, הוא משסה כנגד החרדים. הוא רגיל לייצר את השיסוי הזה, ואיך נגדיר את זה? אני לא יכול לוותר למפלגת נווה אילן, לאבי ניר ולאבי וייס, שיושבים שם שניים באולפן ואומרים, וואו, הגעת אחד, כן, אותה אופירה וברקו. אם, בוא נגיד, בן גביר היה אומר, בוא ניקח את המשותפת, את בני גנץ ואת לפיד, נשים אותם במריצה ונזרוק אותם, הרי הבחירות היו מסתיימות היום. יעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי, תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה לכם. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לגלית דיסטל אטבריאן, מספר 10 ברשימת הליכוד, מרמת החייל. שלום, גלית. אהלן, ערב טוב, נווה, ערב טוב, אראל. האמת שבטח שאלו אותך עשרות פעמים, אבל בכל זאת, זה, את יודעת, כי החוויה, את החוויה שלנו את מכירה. מהצד השני, מה יותר קשה? בטר נעים, קשה. הצד השני. הצד השני. דפנטלי, הצד השני. אני הרגע סיימתי ראיון עם איזה הטרלה לא נעימה בערוץ 13, וכבר טנטרום, אם זה לא משהו שאתה יכול לאפשר לעצמך, לשבת מאחורי מיקרופון באולפן ברדיו, ולומר מה שבא לך, זה, אתה יודע, זה עובר. להיות פוליטיקאית זה כבר משחק אחר לגמרי. ועכשיו זה המאני טיים, ואנשים מוצאים את התותחים הכבדים, המון פעמים בצורה מאוד נבזית, המון פעמים בצורה מאוד אישית.
וצריך ללמוד. זה החמיא לך, אגב, זה החמיא לך שבני גנץ התייחס אלייך אל הדברים שלהם. בעצם כרגע את אחד הקולות הבולטים של הליכוד. הנה, הם מתייחסים לדברים שאת אומרת, לא של אחרים. כן, בני גנץ חושב שאני המשרתת של נתניהו. אני חושבת שגם גדעון סער חושב באופן דומה, או לפחות כך הוא כינה אותי. זה קצת מפתיע אותי בעידן של, אתה יודע, מיטו וספירת נשים בתוך הכנסת. וישראל הראשונה והשנייה. וכמה חשוב שתהיינה פוליטיקאי, בדיוק, בדיוק. את חושבת שזה קשור בזה? ואז בא מישהי ש... כן, סליחה. כן, כן, אני חושבת שזה קשור בזה בהחלט. זה משהו ש... זה עונג ששמור רק לימניות, אם אין מזרחיות, even better. אני לא חושב שמודעים לעצמם אפילו, אתה יודע, אנחנו בעידן של דוקטור אבישי בן חיים, זה הגזענות שלא מודעת לגזעניותה, אבל כן, אני חושבת שאם הייתה סופרת מהצד השמאלי של המפה, שמצטרפת לגנץ, אף אחד לא היה קורא לה משרתת. גלית, בואי נדבר טיפה על פוליטיקה. מה הבעיה להגיד שבמקרה הצורך, תסתמכו על האצבע ה-61 של בן גביר, או על הימנעות מבחוץ של מנסור עבאס? אני חושבת שאנחנו לא נצטרך להגיע לזה. אני באמת חושבת, וככל שהימים נוקפים, שהימין יעמוד על שתי רגליים, אני חושבת שאנשים מתחילים להבין שהבחירה בבנט או הבחירה בסער היא בחירה מובהקת. כמעט מעבר לכל ספק ביאיר לפיד כראש ממשלה, בקונסטלציה כזו או אחרת. ולצד זאת אנחנו רואים את המשק מתעורר, אנשים יוצאים החוצה ומבינים שהם פחות או יותר היחידים בעולם, שהאובססיה של ביבי, האובססיבי הזה, שהרים 30 טלפונים לבורלה, היא גם האובססיה שתוציא אותם החוצה מהמשק. הוא צלח שני משברים ב-2003, ב-2009, הוא הצלח גם את המשבר הזה בעזרת האובססיה הזו. אני חושבת שהתמונה מתחילה לשקוע ולהתבהר, כאילו קרע שהיה בתוך הימין שמחרים את הליכוד, אנחנו רואים שהוא קורס לתוך עצמו. אתם לא סומכים על ימינה? מה שקורה כרגע. גלית, גלית, אני שואלת את השאלה הבסיסית. אני מבין שאתם פחות מתייחסים לגדעון סער, כי כנראה זיהיתם בסקרים שלכם שמצבו לא טוב, אבל לעומת זאת אתם מתייחסים לבנט. אתם חושבים שבנט בסופו של דבר יבחר לא להצטרף לגוש הימין? תראה, לבנט יש שתי מוטיבציות עיקריות. הראשונה היא שהוא איש ימין ואני לא לוקחת לו את זה. השנייה היא שהוא נורא נורא רוצה להיות ראש ממשלה. שתי המוטיבציות האלה כרגע עומדות בסתירה. הוא לא יכול להיות ראש ממשלה בגוש הימין. ופה נשאלת השאלה, מה הוא יבחר, להיות ראש ממשלה יחד עם לפיד ברוטציה מוזרה בגוש השמאל, או לשבת כשר בממשלת ימין? אני פה נתלית באילנות גבוהים ממני, כמו עמית סגל, שאומר במפורש שכרגע בנט מכשיר את הלבבות של אנשי הימין לקראת ממשלה עם ממשלת רוטציה עם לפיד. הוא גם אומר, אני לא אתן שתהיינה בחירות חמישיות. זה סוג של שם קוד. חבר'ה, עשיתי מה שיכולתי. אבל הוא אומר, גלית, הוא אומר שנתניהו, אני אתן לך חלק מהטענות, הוא כתב ספר גם על הקורונה. הוא טוען שההתנהלות של נתניהו בזמן המגפה הייתה שערורייתית, שהממשלה לא תפקדה. נדמה לי, שמעתי גם את חברת הכנסת איילת שקד טוענת שבכלל למה אתם מתלהבים מחיסונים, כל אירופה החיסונים יורדים. אולי הוא מכוון נכון, אולי הוא בא ואומר, אולי באמת ראש הממשלה לא ניהל את זה, ובאמת אנשים הלכו לבנט. אני חושבת שזה לא מכבד את בנט, אתה יודע, אראל, כי אני מסוג האנשים שמעריכים, אני מעריכה את בנט. אני חושבת שהוא היה פרלמנטר מצוין. מה התפנית שהוא עשה מהרגע שהוא כיוון להיות ראש ממשלה כמשאלת לב עיקרית, היא מביכה בעיניי. הפופוליזם שהוא נוקט בו, לי זה נראה כל כך ברור, אני לא מבינה איך זה צולח אנשים. תסביר למה אתה טוב, אל תכפיש את ראש הימין שהוא אתוס לאומי, מאוד מאוד מוצלח אגב, אתה יודע, אפשר לכתוב ספר, אפשר להביא חיסונים, נתניהו עשה את מה שצריך. לא, הדברים ונתניהו ברורים. עשה פה... אבל כן, אני עכשיו רוצה לקחת אותך, רגע, תכף נוויתי שאלת שאלה, סליחה, דווקא רציתי לקחת אותך למקום שלך כסופרת דווקא, כמי שבקיאה בבני אדם, בקריאה של בני אדם, איך אפשר לקחת את הצ'ילבות האלה, ובסופו של דבר, כי לא נראה לי, אגב, נווה, שיש התכנות לגוש הימין בלי בנט בפנים. לא, מעבר אבל... לצ'ילבות, גם צריך לחשוב על איזה, הרי אם רוצים ממשלה, יכול להיות שיצטרכו כן. לקחת עריקים מגדעון סער. לא, יכול להיות, אבל קודם כל, בסוף אתם תצטרכו את בנט. גם אם הוא על העץ, תצטרכו להוריד אותו, לא?
תשמע, אראל, מה שאני הבנתי בשבועיים ורבע שלי כסוג של פוליטיקאית לשעתיד, זה שאין אלוהים, באמת, בפוליטיקה אין אלוהים. אני יכולה לשבת בחדר איפור עם פוליטיקאית מסוימת ולדבר על, על באמת, על מטאבוליזם, ילודה, איפור וקוסמטיקאי או whatever, ואז דקה אחרי זה היא מעלה טוויטר מאוד מרושע נגדי, או כמו שקרה לי ממש עכשיו, כשאני יוצאת מול פני 13. זה משחק אחר, זה משחק ציני. די, זה כבר מעניין אותי, מה קרה שם? אם אתה שואל... מה קרה שם? איזה הטרלה עשו לך? קרמל שם החליט להטריל אותי עם הסטטוס מלפני 3 שנים, על המחקר של עקומת הפעמון של אוניברסיטת הווארד, שנגע בחופש הביטוי, ודפק שם הופעה שראויה לאוסקר, אני גבר מזרחי, למה את אומרת שאני... עזוב, עכשיו הוא נגע לי, הוא נגע, אני עדיין לא משופשפת. הבנתי. כן, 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 כן. אבל כולנו בעצם, אני חושב שזה נורא מעניין, הפוליטיקאים מאזן אחד, אנשים כמוך נכנסים, וגם אם אני הייתי נכנס, באיזשהו מקום שאתה יודע, אתה חי עם האמירות אהבה, הכל נשמר. הכל נשמר. והכל, יש פה איזה משטרת, משני הצדדים, שזה די מאוס, הקטע הזה, אבל אמרת ככה, ואמרת ככה. אבל לא, גם לגבי הכרמל שאמה הכהן, צריך לזכור שהוא של תקווה חדשה. כן, לא, זה ברור, אבל... מההתחלה הוא נכנס לפולאון, נכנס לעצמם. אני אגיד לכם את האמת, המשחק הזה הוא כל כך מגוחך ומביך בעיניי, שאני קצת נגעלת להשתתף בו. ואני גם קצת עמומה, כאילו, אני באמת מגיעה כל כך נקי וטהור לתוך המשחק הזה. כל מה שאני יודעת הוא לומר את מה שאני חושבת. אראל מכיר אותי ממש טוב, הוא יודע שאני יצור מאוד חד-חד ערכי, אפילו פרימיטיבי במובן הזה. אז כן, אני צריך ללמוד להשתכלל. לא, אני, אבל תגידי, אבל איך באמת... במובן הזה, ואני גאה בזה, אגב. המבט של הסופרת על המערכת הפוליטית, כאילו, מקרוב, זה יותר מגעיל ממה שחשבת שזה... כן. כן, זאת אומרת, אתה נתקל באמת בדפוסי התנהגות אנושיים שכל כך זרים לי, ושאני לא מכירה משום מקום אחר, והסתובבתי, אתה יודע, בעולם התקשורת, בעולם העסקים, אני מכירה דבר או שניים. יש כאן תופעות שבאמת סוג של אור, אין, לא יודעת, אני לא יודעת להסביר את זה. משהו שבאמת כרגע אפילו כסופרת אני מתקשה למצוא מילים, אבל בסדר, תשמע, זה פילט, זה בפריפריה, זה באנושות, האנושות שעושה פוליטיקה, היא עושה פוליטיקה. כן, נווה גלית, איך זה בליכוד? כי היו שמועות שבתוך הליכוד, בקרב אנשים בליכוד, לא כולם ראו בעין יפה את הצבא שלך כמועמדת במספר 10. תשמעי, אני הרגע שוחחתי עם מירי רגב, שהיא אחת התומכות והמחבקות הגדולות מאז השריון הזה. אני עושה פודקאסט עם שרי הליכוד, אני יושבת איתם שעה כל פעם, אישי על אישי, כולם שם עטפו אותי ברמה שבאמת אין לי דרך לתאר. אמיר אוחנה בכלל לקח איזושהי חסות אבהית אליי וזורק לי כל הזמן טיפים וכאלה. אני לא יודעת איך זה נראה מבחוץ, מבפנים. אני חייבת לומר שזה נקודת האור שלי מהרגע שנכנסתי לתוך תבילת האש הזאת. נקודת האור היא החבר'ה בליכוד, תקשיבו, מדובר באנשים חמים, עוטפים, מפרגנים, שממש מחזיקים אותי, יפה. באמת. גלית, אני מעריכה אותם. נאחל לך בהצלחה, אני וגלית התחלנו ביחד, אני חושב בית הקריירה, את הקריירה הרדיופונית. ביחד איתי, גלית התחילה. אתה התחלת את הקריירה שלי, אתה כבר איתה. הכל מעולה, ואני יכול לך לאחל מכאן, בהצלחה עצומה, הצלחתך, הצלחתנו, כמו שאומרים כולם, גלית דיסטל אטבריאן, מספר 10 בליכוד, תודה רבה לך. ועכשיו נצא להפסקת פרסומות קצרצרה. חזרנו, ועכשיו נווה, אנחנו נראה את כתבתו של מוטי קסטל על פרשיית כלי השייט עם חשיפות חדשות. שלום מוטי. שלום אראל. כן. פרשת הצוללות, פרשה 3000, מפומפמת כל הזמן על ידי מפגיני בלפור, והתנועה לאיכות השלטון מעלה את זה גם כל הזמן לכותרות. עתרה לבגץ כדי, ובין היתר מדברת על פרשיית כלי השייט כעל אחת הפרשיות חמורות ביותר בתולדות המדינה. שגם מייצגות או ממצות את כל הסיפור. בואו נראה את הכתבה ונדבר עליה אחר כך. הוא חבר, הוא חבר, הוא חבר, הוא חבר, הוא חבר.
פרשת הצוללות וכלי השיט היא פרשת השחיתות החמורה ביותר בתולדות מדינת ישראל. כך קראו לה מי שניסו להחיותה מחדש, לאחר שכבר צללה לתאומות. אז האם אכן מדובר בפרשת השחיתות החמורה ביותר, או שמא דווקא בעליל אדם? הערב אנו חושפים בפניכם בפעם הראשונה מסמכים מקוריים שלא פורסמו מעולם, ששופכים אור על תהליך הרכש. כפי שתראו מיד, חלק מהאנשים שידעו ורשמו הכל בזמן אמת, שינו את גרסתם לחלוטין, כך שתתאים לתזה החדשה. אז מהי בעצם פרשת כלי השיט? על פי הטענה, כאשר התעורר צורך להגן על אסדות הגז, רצו בחיל הים ספינות קטנות וזולות, אותן היינו אמורים לרכוש מדרום קוריאה. אך אנשי ראש הממשלה נתניהו לחצו לשנות את גודל הספינות, ללא כל צורך, ולבטל מכרז בינלאומי שכבר פורסם. נתניהו ואנשיו פשוט משרתים את האינטרסים המסחריים של טיסנקרופ. בוטל מכרז בינלאומי לרכש 4 ספינות מגן. לגבי אלו ספינות הוחלט שהן תהיינה ספינות קטנות במאמס של 1,200 טון. על פי העתירה שהגישה התנועה לאיכות השלטון, זוהי הדוגמה המובהקת ביותר להוכחת טענות השחיתות בפרשת הצוללות כולה. גם ראש מינהל הרכש, שמואל צוקר, מספר. ספינות של 2,000 טון, ובתחילת הדרך דיברנו על 1,200 טון. כשאם היינו הולכים לקוריאה, אז יכול להיות שללא השליש הזה, היינו מקבלים ספינות שהן הרבה הרבה יותר זולות. וכך כתב בן כספית רק לאחרונה. אלא שמה לעשות, ואת זה יודעת גם משטרת ישראל שחקרה את הפרשה, הטענות הללו לא עולות בקנה אחד עם המציאות. האמת היא כי פרק הזמן בו חיל הים רצה ספינות קטנות בנות 1,200 טון היה לפני שהממשלה החליטה להטיל את הגנת האסדות על חיל הים. באפריל 2013 המליץ מפקד חיל הים לקדם את הרכש מגרמניה. בחודשים שלאחר מכן, גם דן הראל, מנכ"ל משרד הביטחון הנכנס, הנחה את משרדו שבמידה וניתן להגיע להסכם עם גרמניה אין צורך לצאת למכרז, ובהמשך הוא גם חזר על יתרונות הרכש מגרמניה. והנה כאן, מסמך שהגיע לידינו ומפורסם כעת בפעם הראשונה. זהו המפרט ששלח חיל הים למספנה הקוריאנית. שימו לב למספר המתנוסס בגדול על גביו ומפרט את צרכיו של חיל הים. 1,800 טון. וכך אומר לנו קצין בכיר בחיל הים. מרגע שהוחלט על הגנת המים הכלכליים והתפקיד הוטל עלינו, היה ברור שהולכים על ספינות גדולות. והיות ועיקר האיום על האסדות הוא לוחמה אווירית, יש צורך במכה מתקדם יותר, ולכן הבסיס לא יכול להיות של 1,200 טון, אלא חייב להיות יותר. מכיוון שהמספנות הגרמניות שיוו לעבודה, וישראל רכשה מהם בעבר והכירה את המקצועיות והסטנדרט הגרמני הגבוה, ניתנה עדיפות ברורה על העסקה עם גרמניה. המגעים החלו, וממשלת גרמניה התחייבה להשתתפות בסדר גודל שמוזיל את מחיר הספינות, ומעמיד את העסקה על הסכום שנקבע, כ-100 מיליון דולרים בלבד לספינה. אבל לפתע וללא כל הודעה מוקדמת, בתאריך 6 למאי 2014, ביטלו הגרמנים את הסכמתם להשתתף במחיר. בלית ברירה הוחלט אז לעבור למסלול השני שנקבע ולצאת למכרז בינלאומי. יש שיאמרו גם במטרה ללחוץ על ממשלת גרמניה לחזור בה מביטול ההנחה ולשוב לעסקה שכבר סוכמה. מי הם האומרים אתם שואלים? בן כספית לדוגמה. כך הוא כותב בזמן אמת. במכתב מיוחד ששוגר בחשאי מברלין לירושלים, הודיעה ממשלת גרמניה בשבוע שעבר לישראל, כי בניגוד לסיכום המוקדם בין המדינות, היא חוזרת בה מהבטחה לתת לישראל הנחה משמעותית במחירן של הסטילים להגנת המים הכלכליים, בעקבות מכתב הביטול, שגר משרד הביטחון לגרמניה מכתב, ובו מודיע כי ישראל חוזרת בה מהסיכום על הרכישה בגרמניה, ותשקול לצעדיה מחדש, כולל אולי יציאה למכרז בינלאומי. 21/7/2014, משרד הביטחון מפרסם את המכרז, כאשר ברקע מתקיימים כל העת מגעים עם הגרמנים. והנה כאן, המכרז הבינלאומי שפורסם. המספר 1,800 טון בולט גם כאן, בגדול, לאין כל. ומי ביטל את המכרז? כך כותב כספית בזמן אמת. לפני כמה שבועות, שר האוצר לפיד סיכל ברגע האחרון כוונה של משרד הביטחון לפתוח מכרז בעניין הספינות, על אף שחיל הים מעדיף במפורש את הספינות הגרמניות. מה, רגע? חיל הים מעדיף במפורש ספינות גרמניות? לא היינו אמורים לקנות בקוריאה? את הטקסטים של כספית, אגב, משום מה לא ניתן למצוא היום ברשת. אחר כמה ימים הלחץ עושה את שלו, והגרמנים מסכימים לשוב לעסקה. שר הביטחון משה יעלון מזמן ללשכתו את העוסקים במלאכה לישיבה קריטית. בוגי שואל את המשתתפים האם לבטל את המכרז. תגובה נוקט ראש מספן ציוד בחיל הים במשל הבא. תחשוב, אדוני השר, הוא אומר לו, שיש לך יונדאי ומרצדס מתחת למשרד, ואני אומר לך, שניהם באותו מחיר. סליחה, המרצדס במחיר טוב יותר. מה תיקח?
החתימה על ביטול המכרז אושרה פה אחד. יתרה מזאת, כשהחל תהליך התכנון הפרטני, נשלח צוות מהנדסים לגרמניה. הם הבינו מהר מאוד שגם 1,800 טון לא יספיקו, ויש צורך להגדיל ל-2,000 טון. מי שקבע הם אנשי המקצוע של חיל הים. כפי שנכתב בזמן אמת, המסע ומתן עם הגרמנים התחיל ראשונה, האיכות והמחיר שהציעו היה כזה שאיש לא יכל להתחרות בו. בסופו של תהליך המחיר שנחתם עם הגרמנים הוא 336 מיליון דולר. נמוך בהרבה אפילו מהתקציב שהוקצה לכך. הנה כי כן, הבנתם נכון. עסקה שנחתמה באותו המחיר ונעשתה בדיוק לפי המסלול שנקבע, גודל ספינות שלא השתנה, ובעיקר מחיר זול שאין כדוגמתו. זוהי הפרשייה הביטחונית החמורה והמסירה שאיש מכם כנראה לא הכיר את פרטיה. את המסקנות תסיקו בעצמכם. ולמה זה חשוב? ולמה, קודם כל, כל הכבוד מוטי על העבודה הטובה. למה זה חשוב? כי יושב התנועה לאיכות השלטון ואומרים, בכלל רצו ספינות של 1,200 קטנות, סער 5, 1,200 טון, ספינות קטנות, ובכלל לא עם גרמניה, היה עם קוריאה. לא הספקנו להכניס את כל החומר לכתבה. מעולם קוריאה לא הבשילה לכדי עסקה, כי הממשלה הקוריאנית לא הסכימה לעשות government to government עם ישראל. אבל לכל המספנות הקוריאניות שלחו בכלל מסמכים ממפרט של 1,800 טון. יתרה מזאת, החיל היה מלכתחילה רצה גרמניה. רק לסבר את האוזן, קודם לכן, בעשור הקודם, דיברו על ספונות של 5,000 טון, גם הייתה תקופה, כשניסו לקנות את זה מהאמריקאים, האמריקאים דיברו על שתי ספינות, בכמה? הם רצו 450 מיליון דולר לספינה 900 אחת. 900 מיליון דולר לשתי ספינות. כלומר, מה קורה פה? עשו פה סיבוב על כל מדינת ישראל. עכשיו, למה אני לא מודע? כל הדברים האלה הגיעו למשטרה ונחקרו, ולכן המשטרה גם לא מתעסקת בכלי השייט. אבל עכשיו זה מופיע לפני בגץ, ואני קורא את התצירים, ואני קורא את הדברים, ואני אומר לעצמי, אלוהים ישמור. אתם אומרים, באים הראש מנהר, שמואל צוקר, אומר 1,200 טון, 1,200 טון, אבל אתה שלחת במסמך שלך למסמך, ספנות, 1,800 טון. ובמכרז כתבת 1,800 טון. אז איך אתם חוזרים על החרטה הזאת? כי יש מי שקונה. זה לא יאמן הסיפור. זה לא יאמן הסיפור הזה. גם הם, אחר כך, הרי בסוף גם התקציב נקבע על הסכום ברור. אגב, אני מזמין את החבר'ה של התנועה לאיכות השלטון להתארח כאן מחר, ויש לנו עוד חומרים, ואנחנו מוכנים לדון על כל דבר, על כל עניין ועניין. מוטי קסטל, תודה רבה. נצא לפרסומות. תודה. חזרנו, ועכשיו נמצא איתנו אליטוב בן פזי, מתנדב בקו הסיוע לגברים דתיים, נפגעי תקיפה מינית. שלום לך. שלום. אז קודם כל צריך לומר, אנחנו מדברים, רק לפני שעה קלה, משטרת ישראל הודיעה שהבדיקה עוברת לחקירה, חקירה פלילי, חקירה מדווחת. הבדיקה יהודה משיזב. כן, חקירה כנגד יהודה משיזב, אחרי הפרסום התחקיר הארץ, ובימים האחרונים נוספות עוד ועוד ועוד ידיעות. אבל אנחנו לא נעסוק בו באופן ספציפי, אלא אני לדעתי על אחד הדברים הכי קשים שיש, תלונות של גברים על פגיעות מיניות, כי אם לנשים קשה הרבה פעמים להתלונן אצל גברים, זה כאילו זה כרוך בפגיעה מטורפת באגו, נכון? בדיוק. אמרת נכון, הייתי אומר לא רק באגו, זה פגיעה בגבריות. כן, בגבריות. זה משהו שמעלה ספק גדול, ומאוד מנחיח בדיוק את הקושי בפגיעה מינית. פגיעה מינית תמיד נמצא בסימן שאלה הזה שכולם מעלים, בטח עכשיו בסיפור כזה גדול, על האם זה קרה ואיך יכול להיות שזה קרה, למה זה לא היה עכשיו. ואני רוצה להגיד שזה בעצם משהו שמקנן תמיד גם אצל הנפגעים עצמם, כי לא תמיד זה משהו נורא ברור. כלומר, מצאת שם, כאילו, אולי אני גרמתי לזה, אולי אני הודעתי את זה, אולי אני נתתי רמז. האם זה באמת קרה? האם זה באמת זה מה שהיה, או שאני קצת לא הבנתי בדיוק? וזו שאלה שהיא נוכחת, כי זה ההלך בחברה, כי נורא נורא קשה לספר שגבר בעצם, נפגע. אז בעצם, איך אנחנו יכולים לדעת סטטיסטיקה על מקרים כאלה? כי אתה בעצמך אומר, וזה די ברור, לא רק שזה גבר, זה גם גבר דתי, בתוך חברה סגורה. כלומר, יש פה כמה מעגלים, כמה קירות שסוגרים עליו, אז איך אנחנו יכולים לדעת מספרים? נכון, אז א', אנחנו יודעים מספרים מאצלנו, מרכזי הסיוע, ממה שפונים אלינו. יש לנו כמעט 3,000 פניות בשנה, וואו. 900 מהם הם פניות חדשות, שזה בעצם מתוך מי שנפגע, מי שהעז לספר לעצמו ולפנות לקווי הסיוע. זה בנים וגברים דתיים או בכלל?
זה גברים, גברים וגברים דתיים ביחד. כלומר, אנחנו לא יודעים את הסטטיסטיקה הספציפית, אנחנו יודעים סטטיסטיקה ספציפית של הציבור הדתי? סטטיסטיקה ספציפית של הציבור הדתי אנחנו לא יודעים. היו מחקרים גם ב-2013 וגם ב-2009, בדרך האוניברסיטת חיפה. למרות שאני אגיד לך, אני אגיד את זה בזהירות, יכול להיות דווקא בגלל שזה חברות סגורות, דווקא שזה חברות שחלקם לומדים בפנימיות, של בנים בלבד וכולי, אז יש את התנאים שלפעמים לא קיימים דווקא במקומות אחרים ליותר פגיעות. אני אגיד לך למה אני מחייך. למה אתה מחייך? כי הרבה פעמים שאנחנו מעבירים סדנאות או הרצאות, אז אם אני מעביר מול ציבור חרדי, אז אומרים לי, טוב, זה אצל החילונים, הכל פרוץ, נו, ברור שיתפרץ להם. אתה מעביר מול חילונים, לא, זה אצל החרדים, כי הכל סגור, אז פתאום זה מתפוצץ. לצערי, כל המחקרים שקורים מאז שהוקמו מרכזי הסיוע בארצות הברית, זה מראה ש... לצערנו, אין הבדל בסטטיסטיקות בין חברות יותר שמרניות לבין חברות יותר פחות. סליחה. אני רוצה לשאול אותך, מניסיונך, מתי מגיע הרגע בו גבר מרים את הטלפון ומחליט לצלצל? מהו הרגע הזה? אין רגע ספציפי. כמעט לכל נפגע יש רגע אחר. אני יכול לספר לך על שיחה שהייתה לי, שאני הולך איתה איתי כבר המון שנים, של מישהו שהוא היה בן 64, הוא סיפר לי על פגיעה בגיל 9, ואני זוכר ממש שבאיזשהו שלב בשיחה, היה שיחה מאוד יחסית קלה כזאת, כאילו הוא לא סיפר על דברים קשים, והוא סיפר על הרבה תגובות. והעזתי להעיד ואמרתי לו, תגיד, ומה קרה עכשיו? כאילו 50 שנה אחרי. אמר לי, האמת? שום דבר. ויש שם באמת... שום דבר, משהו פתאום זה חזר לי בבטן. שיש בעצם, שסיפור מתפוצץ, זה לא מייצר קופיקט הפוך כזה, שאומרת שאנשים אומרים, אוקיי, הנה הם מתלוננים, והם קיבלו את יומם, לפחות מבחינת כבודם שהוחזר להם, והאמפתיה שהם מקבלים, אז אני גם רוצה. זה... הרבה פעמים זה נותן את הכוח, אבל לא תמיד זה מספיק. זאת אומרת, הרבה פעמים הטריגר הוא באמת שפתאום כשמדברים, אנחנו מכירים את זה שהיה סיפור של קצב, אז פתאום היה גל של המון המון פניות של נשים, לא רק על קצב, אבל בכלל, זה פתאום מציף. כי פתאום מדברים על זה בתקשורת, ופתאום זה קורה ויוצר, ומייצר גם את האפשרות שיש למי לפנות. נוסע שואל אותך בהקשר של קשר השתיקה, שמדברים עליו המון. כן. כי אם בחברה יודעים על משהו כזה שקורה, אז איך זה שאף אחד לא קם ואומר? זה באמת קיים קשר השתיקה הזה? קשר השתיקה הזה קיים, אני מבין שאת רומזת כאילו לציבור החרדי, אבל הוא קיים בכל מקום. אבל הוא קיים גם, לדעתי, תדעי לך, יקירתי, גם במושבים ותיקים, וגם בקיבוצים, בכל חברה, חברות נוטות לה... וגם היה בסיפור בבית ברל, וגם היה סיפור... חברים, חברות, תראי מה קורה עכשיו באקדמיה, מה מסתבר על בצלל ועל מקומות כאלה. בואו נוציא את זה מהחברה החרדית. האם קיים מצב שבו, אתה מכיר את זה, שבו מישהו יודע שמישהו אחר הוא נפגע מינית, מה גורם לו? לא, אבל אני אתן לך, אבל אני אתן לתן המסייע. בחברה החרדית, אליטוב, בחברה החרדית יש גם את העניין של שידוכים, ופגיעה בשידוכים, ואנשים מפחדים גם לדווח על הדבר הזה. זה נכון, אני אגיד לך איך אנחנו מתייחסים. זה הרבה יותר מורכבות. אנחנו בקו שלנו בדרך כלל מתייחסים לפגיעה שהיא בתוך הקהילה, כמו פגיעה של גילוי עריות. זאת אומרת שהמשמעות של לפתוח את הסיפור היא עוד פגיעה בפני עצמה. היא פגיעה... כן, כן, תמשיך. לא. תוך כדי, אנחנו תחנה כזאת. כל. תוך כדי, ינון מגן. לפתוח את הסיפור של הפגיעה, זה עוד פגיעה בפני עצמה, כי פתאום, רגע, מה זה יעשה לקהילה שלי? אני בעצם מספר שלא חיים פה טוטים והחממה התפוצצה. גם איך אתם מצליחים להגיע לפגיעות בתוך המשפחה? שוב, זה אם נפגעים פונים. תראי, זה לצערנו... גם יש הרבה נפגעים שהם ילדים. לילד אין את האפשרות למצוא טלפון, ולא תמיד יש לו את האפשרות למצוא טלפון ולהתקשר. נכון, ולכן מאוד מאוד חשוב כל הזמן להעלות את המודעות ולנסות לתת עוד ועוד כלים וכוחות למי שנמצא ליד. אנחנו מדברים על זה לא מעט, שהרבה פעמים הפגיעות האלה מכילות מסביבן נפגעים משניים ונפגעים עקיפים. זאת אומרת, גם אם זה האמא שנמצאת ליד ויודעת שאבא פוגע ורגע, מה, אני נוכחת נפקדת ואני לא עושה כלום, וגם אם זה מישהו שהחזיק סיפור ולא סיפר אותו. תשמע, אתה עושה עבודת קודש של ליטוב בן פזי, מתנדב בקו הסיוע לגברים דתיים. אני לא יודע לך, יתבטר לי. 025328. זה כל הזמן מופיע. מעולה, ואנחנו נגיד את זה עוד ועוד. תגיד, הנה, אני אגיד לכם. 025328, הקו לנפגעי תקיפה מינית, גברים דתיים. תודה רבה לך. תודה לך. שלום ל...
ינון בקצרה, אומרים לי באוזניה. ינון בקצרה. לא צריך, אתם לא רוצים לשמוע אותי. רגע, אז אני אקריא מתקווה. לא צריך. תגיב לי על התקווה. בקצרה, כל דבר בקצרה פה, אתה מבין? בושה וחרפה, מזמינים בן אדם לאולפן, הוא לא פותח את הפה, אומרים לו בקצרה. תשמע, אדוני, אני לא יודע. וזה על חשבון התוכנית שלו שבאה אחרי זה. תדע. מתקווה חדשה נמסר, זה לא עליך. זה על הרעיון עם גלית. כן. הליכוד שלח אתמול בריונים לפוצץ באלימות כנס של גדעון סער. דברי גלית דיסטל היום. בוא נה, הוא חייל על האירוע הזה. כן, עם הביצה הזאת, תראו. זרקו שם איזה ביצה, בוא. כן, דברי גלית. לא בסדר. לא בסדר. והם לא בסדר גם שהם בכלל... הוא פונה לבית חולים בגלל הביצה. לא, אין גדעון סער, הוא לא קיים. אתה מבין, הם מעוררים... אבל לא סיימתי את התגובה שלהם. דברי גלית דיסטל היום הם המשך השיר לקמפיין השיסוי של נתניהו, שמטרתו אחת להפחיד בוחרי ליכוד לשעבר להצביע תקווה חדשה. את שיטות הפעולה הפסולות האלו נחליף בעוד 9 בימים בקלפי. גדעון, בוא לפה. היית היום 10 דקות בערוץ 12. תקשיב. תבוא גם לפה. הוא מקבל 9 היום בחדשות 13. אתה יודע כמה סמוטריץ'? כמה? זרוק מספר. 6. נכון? אני מבין. רוץ בצלאל, רוץ. רוץ בצלאל. טוב, סיימנו. אוהבים אותך. אל תתייחסו לב... אוהבים אותך בצלאל. לך. תודה רבה לנווה דרומי. תודה, אראל. זהו, סתיים התוכנית. See you later.